שלום וברוכים הבאים לקייטנת נועה. בקייטנה שבה לעולם לא תלכו לישון, לעולם ולכל לכם. טוב, הכניסה בתשלום 35 שקל, נקודה 9.7. האם אתה מעוניין להיכנס? לא אדוני, לא תודה. אני מציע לך מאוד להיכנס לפני שאשתך תיאלץ להישאר באוטו יותר ממה שאתה חושב. לא אדוני, לא, בבקשה לא. אדוני, הסליחה שלך לא מתקבלת כל עוד אתה לא קונה כרטיס. אל תגיד לי מה לעשות, הבנת בחורצ'יק? אין בעיה מתוק, אתה רוצה, זה מה שאתה תקבל. גברתי! אל תגיעי בו! הוא מסוכן, הוא מסוכן! גברתי! היי! גברתי! היי! גברתי! היי! Hey! You better close your eyes. You better think so fit. Wait for the ricochet. I wanna just say it. ילדה, את לא שומעת? תכנסי למיטה. חיבור יורד ב-12. ילד, אתה אוהב גזר? אתה לא אוהב גזר? אתה לא צריך לאהוב ילדים עם כובע כחול שיש להם רובה בית וחושבים שהם יכולים לשחק בנייט אונליין. פיבוט רולס.